אוקיי, זה שאלות את לכל הגיינג שלי בבית. נעשה את זה גנגם סטייל. צ'וס! תביא את הדופ! צ'וס! אה, בבית שלי אתה זונה! אני דופ על הנייר, שמתי דופ על הנייר, מגלגל בברצלונה, לא נראה כמו תיגר. שמוק, כדאי שתסתדר על עצמך, הקונקט שלי דיבר איתי, אמר בהצלחה, בוא נדבר על הצלחה. יש מלא על הצלחת, אבל אוכל לא עושה את העבודה כשאני בלחץ, היא הסתמו לי מקלחת, אפילו לא הצצתי, היי, צ'ילים בחורות עוד מלפני שהתבוצצתי, מפוקס, לא התבוצצתי, אם תיגע בי זה הסוף, ואני לא צריך סכין שיש לי חברים בשלוף, אם הוא בא לי לא בטוב, שילך ויקחד, עברתי אלף חרדות, אני לא פחד מלפחד, אוקיי, אוקיי, היי, עם הגיינג, עם הגיינג, עם הגיינג, עם הגיינג, שאות עוד אמא שלי. גנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, אלו היי, אלו היי, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, שיש, עם הגנג, עם הגנג, כן, שוחד, אני רוצה להגיד לך משהו. מתלבש כמו אלפייה, כן זה כל מה שיש לי, מגלגל את אמריקאית, מי לקח את האש לי, לא יכול לשמוע כלום כשהפייסל בפה שלי, והיא נוגעת בשיער שלי, נעים כמו משי, מחזיק את הכדורים, אני מרגיש כמו מסי, המסיבה לא התחילה והיא הזמינה כטקסי, אוקיי יותר זמן לטקסטים, אוקיי יותר זמן לקרו, בוא נשב ונדבר על הדברים שקרו, אוקיי אוקיי, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, אלו היי, אלו היי, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, עם הגנג, אלו היי, עם הגנג, עם הגנג, מה נעשה גם את הוורס של עדן? עם הגנג, עם הגנג, בוא נעשה, בוא נעשה את הוורס של עדן. אני כאן עם הגנג, עם הגנג, אותו הגנג של הגנג, אני אעשה כאילו אני עדן. אלו היי, עם הגנג, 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 אוקיי, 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 אוי זה מצפון קליפורניה, מחביא את זה בבקסיט של ההונדה, זה כמו של הדי-ג'י, זה לא סתם, יותר גבוה מקפיצות באולסטאר, היי, עם הגנג זה קוסה נוסטרה, יש מלא באמסטרדם סבבה לי ברומא, יש מלא בדנבר אני חושב על לעבור שם, מעיר לעיר דוחף הכל ומשדרג ל... אבל למה כל היום אני מרגיש כל כך זרוק, היור אפשר לקבל שירות, מצאתי קצה של אפשרות, כל הקצה שלי שרוף, קשה שלא לראות כפול, ואין חיוך על הפרצוף, אז הם חושבים אני עצוב, אבל שמח לי בגוף כשיש לי משהו על הראש, אני מניח לא לצוף, אני פותח את הדלתות, מדליק אורות ושבתות, נדלק רק בימי שישי, וסליחה אם אני שמוק, זה לא אמור להיות אישי, אז עם הגנג, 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 אלו היי, אלו היי, אורי שוחד כאן מאחורי, איש הישראלי, הרוח שלי בחיי. אוקיי, סבבה, אז אני אומר, היי, יש לי עוד מלאי, מלא בעצמי עכשיו, בכל מקום, תחפשו את זה, דודה שלך אצלי במרתף. Oh, my God.